מטרת ההפגנה זה לגרום למשרד החינוך ומשרד האוצר לעמוד בהבטחה שלהם להרחיב את הקייטנות של החופש הגדול לכיתות ג' וד' ולגני חובה. היינו בישיבת ועדת הפנים של הכנסת, נציג של משרד החינוך הודיע שיש סדר עדיפויות, רק הוא לא מבין שסדר העדיפויות הגדול פה הוא כל הילדים שלנו. זה פרויקט שחוצה מגדרים, מפלגות, נוגע בכל האוכלוסייה, חוסך המון כסף להורים, ופשוט לאשר את התהליך, את המבנה של הפרויקט. קוראים לי ענת כנפו, אני מייצגת את יש עתיד. ביקשו ממני לבוא לכאן בשביל לתת תמיכה למי שרוצה לקבל בחזרה את מה שיש עתיד נתנה לכל הורי ישראל, וזה קייטנות שהיו צריכים להיות בין 300 שקלים עד מקסימום 450 שקלים לפי מפתח יישובי. מגן חובה היום היה צריך להיות 450 שקלים לילד לשלושה שבועות ועד כיתה ו'. צריכים להבין שהכסף הזה כבר הוא עבר על ידי יאיר לפיד לאוצר, ופשוט לקחו לנו את זה לילדים ולהורים. עכשיו ההורים צריכים לשלם מכיסם. משפחה שיש לה שלושה ילדים במעלה אדומים משלמת 400 שקלים לכל ילד, הייתה צריכה לשלם 1,200 שקלים לשלושה שבועות, היום היא תשלם 6,000, 7,000 שקל במקרים מסוימים, וזה רק על השלושה שבועות. המצב הקיים הוא מאוד מאוד בעייתי, כי אנחנו בעצם נמצאים בעיר ואנחנו שבועים לקטנות שהעיר מציעה עבורנו ובמחירים מאוד יקרים. אני חושבת שאם הרפורמה הייתה מתממשת בכל הארץ ובמיוחד במעלה אדומים, זה היה משפיע לכל הורה בכיס שלו. אנחנו מבקשים שחינוך חובה יתקיים גם בחודשי הקיץ. ההורים לא צריכים לקחת משכנתה בשביל לממן קייטנות. זו המחאה וזו הכוונה. לי אין ילדים לא בגנים ולא בקייטנות, אבל מאחר ואני בוועד ההורים העירוני, כמובן שאני נרתם למען כל הקהילה, מתוך אמונה שכולם צריכים להנות מקייטנה שהיא לא לעשירים, שהיא לכל דורש ולכל מבקש. אני חושבת שזה חבל שעד הדקה ה-90 אנחנו נאלצים להתעסק בדברים האלה, והורים כרגע בלחץ מאוד מאוד גדול, כי הם צריכים כבר לבצע רישום לקייטנות. ואני חושבת שבשיתוף פעולה של שני המשרדים, גם של משרד האוצר וגם של משרד החינוך, אפשר להקל מאוד על ההורים בתקופה הזאת. אני מצפה כשאנחנו מקיימים מחאות, אני לא רוצה לומר הפגנות כי זה לא הפגנה, זו מחאה, שהציבור שכל כך חשוב לו והוא בוכה גם יתה שכם ויבוא למחות יחד איתנו. אני רוצה להוסיף שבמקום להתעסק במלחמת כוחות מבחינת מפלגות, אני קורא לקברניטי המדינה לתת את האישור ולהפעיל את הקייטנות גם בבתי הספר וגם בגנים.